שלום לכם וברוכים הבאים לערוץ טוב, תירשמו אצלנו בפייסבוק, ביוטיוב, באתר שלנו, תעקבו אחרי התכנים המצוינים באיזו פלטפורמה שאתם רוצים, באייפון, באייפד, בסמסונג, כל חברה שתרצו, אנחנו כאן ואנחנו רוצים להגיד היום שלום לפרופסור שמואל טריגנו, מומחה להיסטוריון, סוציולוג ופילוסוף, ואנחנו נדבר איתו, נדבר איתך בעצם, על הנקבה הלא מדוברת, הנקבה של היהודים יוצא ארצות ערב והאסלאם. אני אשמח ככה, קודם כל שתציג, אתה כתבת על זה ספרים, אני אשמח שתציג בפנינו לפחות קצת נתונים. תודה רבה להזמין אותי. אני כן כתבתי וערכתי כמה ספרים בנושא, יושום, גם בצרפת וגם בארץ. בארץ אין הבנה ממשית של המאורע, של התופעה הזאת. קראו לאוכלוסייה ענפה שנעה בין מרוקו לאפגניסטן, דרך הבלקנים, טורקיה ודרך תימן. זאת אומרת, אוכלוסייה שהיא חשובה מאוד מבחינה פוליטית. לא רצו לקרוא, אני חושב שאפשר להגיד שהמנהיגות הישראלית לא רצתה לקרוא במאורע הזה מאורע פוליטי. זה כבר מתחיל עם הכינוי של עדות המזרח. יש עדות מערב, אין עדות מערב. עדות המזרח זה מראה שיש המעמד הפוליטי של כל האוכלוסיות האלו מאוד נמוך מבחינת ההיררכיה לחברה. זה לא, אין שום עדה. מערבית, זאת אומרת, אתה מדבר על מגרב, צפון אפריקה, שהם בעצם נמצאים מערבה לארץ ישראל, ועצם זה שלא מקוראים להם עדות המערב, זה כביכול המערב זה אליטה מסוימת, והמזרח היא נמצאת מאחור. זה יותר מסובך, זאת אומרת שהעדות האלו לא שייכות לאומה, לאומה הישראלית החדשה. הם מחוץ לאומה. ויש פה בעיה, בעיה היסטורית גם כן, וגם בעיה פוליטית, היות והם סילקו את המשמעות הפוליטית של המאורע. בין 1940 ל-1970, עולם שלם נעלם, חוסל, אם אפשר להגיד גם כמה, כן. כמה אנשים מדובר? בכמה אנשים מדובר? כמה מאות אלף יהודים שגורשו מן הארצות האלו, איבדו את הכל, גנבו להם את הכל. 600 אלף עלו לארץ, זאת אומרת שהם החלק החשוב ביותר בתחילת המדינה, שהאוכלוסייה הזאת נתנה עומק דמוגרפי לקיום הפוליטי. וביניהם 300 אלף היגרו לצרפת או לקנדה. אז שני שליש של האוכלוסייה הזאת נהייתה לאזרחית במדינת ישראל. זאת אומרת שהסטטוס שלה הוא סטטוס באופן אובייקטיבי פוליטי, ולא סתם סטטוס של פליטים, של פילנטרופיה, של זיכרונות, כאילו יש רק זיכרונות. כשאתה מדבר על פוליטיקה, על פוליטי, על, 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 על מאורע שהוא בעצם פוליטי, אתה מתכוון לזה שההנהגה הציונית אז, וגם עד היום אפשר להגיד את זה, לא משתמשת במאורע הזה של גירוש אנשים על פי מוצאם, מארצות מוצאם, כמשהו שאפשר למנף אותו מבחינה הסברתית למשל? זה יותר חשוב מאשר ההסברה, כי זאת האמת הפוליטית של מדינת ישראל, הייתה החלפת אוכלוסין. בין 600 אלף היהודים האלו שמצאו מחסה במדינת ישראל, לבין הפלסטינאים, והחלפות האוכלוסין האלו היו ממש באופק של התקופה הזאת, בין טורקיה ליוון, בין הודו לפקיסטן. זאת אומרת, לא רצו לתת
למאורע הזה את הקטגוריה הזאת, הקטגוריה הפוליטית הזאת. אם כן, מה המשמעות של הסירוב הזה? מה המשמעות של הסירוב הזה לתת לזה היבט פוליטי, אפשר להגיד מדיני, כיום? איבוד לגיטימציה יסודית, אם אפשר להגיד. כי פה יש כאין תחרות אתית, אם אפשר להגיד. בעצם ההנהגה הישראלית העדיפה לבסס את הלגיטימיות הישראלית על זכר השואה. אבל הזכר הזה לא התקבל כזכר פוליטי, כי בעצם מה קורה בשואה? ברור מאז שלעם היהודי אין מקום במסגרת הבינלאומית ויש להציל אותו, והחוסר ההצלה הזאת גרמה לשואה, אוקיי? אז אם כן, נתנו בסיס קורבני, אפשר להגיד, ללגיטימציה היהודי, קורבני מוסרי. אבל יש לנו לגיטימציה היסטורית, פוליטית, ממשית, וזה חשוב מאוד שהבסיס הקיומי של מדינת ישראל יהיה בסיס היסטורי פוליטי ולא סתם בסיס קורבני מוסרי. זה דבר חשוב מאוד מבחינה זאת, ופספסנו את הרכבת פשוט. אתה חושב שפספסנו? זאת אומרת, היום אנחנו כן רואים איזושהי תנועה לכיוון הכרה של המאורע הזה, ממש בקטנה, אני מסכימה איתך, אבל אנחנו, אתה אומר שפספסנו את הרכבת כמעט, כי התודעה הבינלאומית היא כבר נקבעה, מדינת ישראל, היהודים קיבלו את המדינה רק בגלל השואה ולא בגלל הדרישות המוסריות שלנו מבחינת ההיסטוריה, וגם אנחנו גם לא ממנפים את הסיפור הזה שהיהודים גורשו גם הם, ואנחנו לא מנסים ככה לבקש שיחזירו לנו את הרכוש שלנו. זאת אומרת, מה שקרה למשל עם גרמניה, עם השילומים, עם כל הוויכוח שהיה על הדבר הזה, אבל על הנושא הזה של החזר הרכוש היהודי מארצות ערב, אף אחד לא מדבר עליו. זאת אומרת, אתה אומר שזה נגמר, אין מה לעשות, אנחנו פספסנו את הרכבת ואנחנו נצטרך לשכוח את המאורע הזה, זאת אומרת, לשכוח מבחינת היחס הבינלאומי, או שיש עוד משהו לעשות? אתה עשית, אתה כתבת על זה ספרים, אז אני מניחה שיש לך עדיין עוד איזשהו תקווה לתקן. ההיסטוריה הזאת לא נכתבה עדיין. Okay, אני ערכתי ספר של כמה חוקרים, היות וקשה מאוד לחוקר אחד להיות ממש ברמה להיסטוריה של כל מיני ארצות, כי צריך לכתוב ממרוקו עד אפגניסטן, וזה קשה מאוד מבחינה המחקר, והמחקר הזה התחיל והוא לא נגמר בכלל. אז קודם כל ההיסטוריה הזאת היא חשובה מבחינה הזיכרון היהודי הכללי, כי בעצם מה שקרה במאה ה-20 בזרם האשכנזי ובזרם הספרדי של הקיום היהודי הוא מאורע מאוד גדול, כי מדובר בכל העם היהודי בגלל השואה, בסביבות השואה והעזיבה מארצות ערב. אם כן, מבחינת ההיסטוריה חייבים לכתוב את ההיסטוריה הזאת, לאסוף את הזיכרונות של האנשים שהכירו עדיין, שהכירו את העולם הזה, וקשה מאוד לכתוב, ללכת אחורנית, כי בעצם, כפי שאמר, הפלסטינאים הביאו את הנגבה כדי לאזן את השואה. וגם הם מפספסים, לא רוצים להכיר בעובדה, כי הם חיים בחלום שהכל היה נפלא בין יהודים וערבים בארצות ערב. כן, כמובן. אז אם כן, יש כאן בעיה. נכון, הדבר הזה זה מאוד משמעותי. אנחנו שומעים הרבה אנשים, היה את הקשת המזרחית הדמוקרטית וכל מיני תנועות מזרחיות כביכול, שמאל, פוסט-ציוניות,
שעד היום מתארות את הדו-קיום המופלא, אני יכולה להעיד מסיפור אישי של המשפחה, שדו-קיום נפלא לא היה, אבל זה, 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 אני רוצה לשאול אותך על היום, על אתה סוציולוג, על היוצא ארצות ערב שהיגרו לארץ, עלו לארץ בעצם, אז נכון, הם גורשו. אבל הם עלו לארץ ממניעים מאוד מאוד אידיאולוגיים. הם לא, נכון, הם ברחו משם, אבל הם הגיעו לארץ סוג של, הם הקשיבו לקול מאוד מאוד ישן שקרא להם לעלות לארץ. האם הבריחה הזאת קצת פגעה בחזון הציוני שלהם? או שהם הפוך, הם הפכו להיות עוד יותר נאמנים, כי אנחנו יודעים מבחינה סוציולוגית שיוצאי ארצות ערב הם אנשים מאוד מאוד ציונים, מאוד פטריוטים, מאוד לאומנים. האם הם הבינו משהו שמי שלא חווה את הגירוש הזה לא הבין? זה היה קשה להבין, כי קודם כל אני יוצא אלג'ריה. לא שמעתי אף פעם שאני ספרדי. ואני חשבתי שאני יהודי, וכשעליתי לארץ, הופתעתי לשמוע על הבעיה, הבעיה הספרדית בעצם. יש שוללים גם כן את המושג של ספרדי, אבל זה המקורי בהיסטוריה היהודית. אני חושב שהם, קודם כל, הם לא הבינו מה קורה, וזה קשה מאוד להבין. אם אני לוקח את הדוגמה שלי, אני כתבתי הרבה ספרים כדי להבין איך הגענו למצב הזה. וזה מסובך, יש בעיית המודרנה, בעיית הציונות הפוליטית וכו'. וגם הספרדים לא ידעו ממש שהם קיימים, היות והם חשבו שהם יהודים פשוט. הפגישה עם העולם האשכנזי פתח כל מיני שאלות. אני רוצה לסיום לשאול אותך, השגריר שלנו באום גלעד ארדן הניף בשבוע שעבר על במה של העצרת האום תמונות של פליטים יהודים שגורשו ממדינות ערב, והוא דרש מהאום תפסיקו להתעלם מהנקבה היהודית. האם אתה חושב שהצעדים האלה הם הצעדים האמיתיים, זאת אומרת לקרוא לזה בצורה מאוד ברורה נקבה יהודית, לתת לזה כותרת ככה אולי קצת פרובוקטיבית במרכאות, אבל שכן תתחיל להזיז את את הרוביקון, שאנשים יבינו שיש פה משהו שקרה ולהשתמש בכלים האלה. מה אתה אומר על היוזמה שלו? קודם כל הוא שגריר מצוין, בדרך כלל זה מה שאני חושב, ואוקיי, כל הכבוד להתחיל בגישה כזאת, אבל זה צריך לבוא מלמעלה, עוד יותר למעלה בהיררכיה הפוליטית הישראלית. הבעיה היא גם בעיה של ידע. אני רוצה פשוט להראות את הספר שאני ערכתי. זה ספר שמספר את הסוף של כל קהילה וקהילה. כי זה לא ידוע, אומרים שאנחנו בלקרימוז היסטורי, כאילו רק בוכים, וזה לא נכון, יש היסטוריה פוליטית, זה תופעה פוליטית, ולא סתם תופעה של זה, זיכרון קולקטיבי וכו'. וצריך לבנות את זה. אני לא יודע אם מוטב להשתמש במושג של הנכבה היהודית, כי בעצם, אבל זה ברור שאנחנו חייבים להיות יותר תוקפנים מבחינת הזהות הזאת, לא מבקשים סליחה, לא רוצים שיבכו איתנו בכלל. מה שבסימן שאלה זה הלגיטימיות היסודית של מדינת ישראל, ושהיא מדינה של כל האוכלוסייה הזאת גם כן. אם כן, אני חושב שחשוב מאוד, יש התקדמות מאז לפני 20-30 שנה. יש ממש התקדמות בתודעה, אבל היא לא, היא צריכה... יש עוד הרבה עבודה. נכון. מצוין. תודה רבה, פרופסור שמואל טריגנו, סוציולוג ופילוסוף. תודה שהיית איתנו והחכמת אותנו מאוד. אני מזמינה אתכם, צופי ערוץ טוב, להירשם אצלנו, לקבל את כל התכנים שלנו,
ישירות למחשב, לאייפון, לאייפד, לטלפון החכם או הטיפש. בהצלחה לכולנו, יום נפלא.